שלום, ברוכים הבאים לפרק הראשון והחגיגי של במנהרת העלייה למגרש. היום אנו נדבר בעיקר על ליגת האלופות, ליגה אירופית והקונפרנס ליג, כי זה הדבר הכי עדכני כרגע. בנוסף נדבר על דני אבדיה והוושינגטון וויזארדס ב-NBA. נתחיל בוושינגטון וויזארדס ב-NBA. והם כרגע מפסידים שוב לדנבר נאגטס, רק 9 ניצחונות ו46 הפסדים. דני אבדיה במשחק האחרון עם 5 נקודות, 4 ריבאונדים ואסיסט אחד, המשחק הכי חלש שלו עד כה בעונה. מחטיא 10 זריקות, 2 זריקות ל3, ופשוט לא הולך לו טוב במשחק. אבל הוא כמובן מראה סימני התפתחות, סימני הבטחה גדולים מאוד. המשחק הבא הוא מחר מול אוקלהומה סיטי ת'נדר. וכעת נעבור לליגת האלופות, נדבר על המשחקים ומה מצפה לנו בגומלין ב5 במרץ, ב6 במרץ, ב12 וב13 במרץ. במשחקים הראשונים של שמינית הגמר, לייפציג התחרתה נגד ריאל מדריד בבית והפסידה 1-0. הסטטיסטיקות: ברהים דיאז מבקיע מבישול של דני קרבחל. החזקת כדור הייתה 50-50, שערים צפויים בערך 1.40 לשתי הקבוצות, והיו מאוד מאוד קרובים וצמודים. יותר בעיטות למסגרת ללייפציג וגולים צפויים למסגרת הרבה יותר טובים של לייפציג. הם היו יכולים לקחת ניצחון במשחק הזה ולא עשו זאת. מנצ'סטר סיטי מול FC קופנהגן, 3-1 למנצ'סטר סיטי בחוץ. הוא מגרש מאוד קשה לשחק בו, קהל מדהים יש בקופנהגן. 2 שערים בתוספת הזמן לטובת מנצ'סטר סיטי. קווין דה ברuyne מבקיע בדקה העשירית מבישול של פיל פודן. מגנוס מצון מבקיע ומשווה זמנית לטובת FC קופנהגן. ובדקה 45 פלוס 1 תוספת הזמן, ברנרדו סילבה מבקיע מבישול של קווין דה ברuyne. בדקה 90 פלוס 2 מנצ'סטר סיטי מגדילים את היתרון ל2 שערים הפרש ומנצחים 3-1. PSG מול ריאל סוסיידד 2-0 באחד המשחקים היותר מעניינים שאנשים ציפו להם לפחות. לפני קיליאן אמבפה בישול של מרקינוס בדקה 58, ברדלי ברקולה משער של פאבין רואיז. מאוד מאוד משחק מעניין, וסטטיסטיקות כאילו ממש לטובת פריס סן ז'רמן, היו יותר טובים, הגיע להם לנצח, מזל טוב להם, והם עולים ל2-0 שמציעים לספרד, לסוסיידד. לאציו מול ביירן מינכן, הפתעה גדולה. אופמקאנו מקבל כרטיס אדום ונותן פנדל שצ'ירו אימובילה מבקיע איתו. פשוט מדהים ללאציו שמובילים 1-0 ויצאו לאליאנס ארנה ביתרון. הם ירצו לנצח, נזכיר שאין יותר יתרון שערים. אלברטו היה השחקן הכי טוב לפי הדירוגים שיש פה. מולר קיין שוב לא מצליח להיכנס למשחק מספיק. החזקת כדור ביירן, שערים צפויים לטובת לאציו, בעיטות לשער יותר לביירן, אבל אין להם בעיטה אחת למסגרת. 17 בעיטות לשער, 0 למסגרת. ביירן מינכן לא מדויקים מספיק, ממש לא מדויקים, וזה היה ביום רביעי 14 בפברואר. ביום שלישי 20 בפברואר אינטר מתחרים מול אתלטיקו מדריד. אם אתם שואלים את הרוב, שתי קבוצות בונקר, כן? זה לא מאוד מפתיע שיש רק שער אחד במשחק הזה. אינטר מובילים 1-0, יצאו למדריד בניסיון להשלים את המשימה. לפי הסטטיסטיקות, אינטר מחזיקים יותר בכדור, יותר שערים צפויים, יותר משני שערים צפויים, 19 בעיטות למסגרת, 5 בעיטות, למסגרת 19 לשער. פשוט אינטר יותר טובים, והם היו צריכים גם אולי לנסות ולהבקיע יותר משער אחד ולהצליח גם במשימה. עוברים למשחק השני באותו יום, פס ואיינדובן מול ברוסיה דורטמונד. דוניל מאלן בדקה 24
מבקיע מבישול של מרסל סדביצר, ולוק דה יונג מבקיע מפנדל, ומשווה את המשחק. הקבוצה הטובה יותר הייתה PSV, והם בעטו פחות למסגרת, אבל בעטו יותר איכותי, ואולי אפילו היו יכולים להשיג יותר מזה. בשני משחקים האחרונים, פורטו מול ארסנל, פורטו מבקיעים בדקה ה-90+4, ובתור מישהו שיצא לו קצת לשחק השוער, לא באופן מקצועני כמובן, פשוט שער, קודם כל שער נפלא, אבל ראיה חייב להדוף את זה, הוא חייב להיות צעד אחד יותר קרוב לשער, וחייב להגיע לכדור הזה בצד האחד האחרון יותר לשער. ארטטה יצטרך לנצח בבית לפחות 2-0 כדי לעלות, ולא רוצה להיגרר לפנדלים. ההחזקת כדור הייתה של ארסנל, אבל הביתות היו לטובת פורטו שבעטו ביתה אחת יותר לשער, ו2-0 בביתות למסגרת. לא משחק יותר מדי טוב של שתיהן, אבל הם ניצחו, ואנחנו נעבור למשחק הכי מעניין לדעתי, אולי זה כנראה ברצלונה, אבל ברצלונה מול נפולי, נפולי בבית, דייגו ארמנדו מרדונה, שזה כמובן שחקן ששחק בשתי הקבוצות. רוברט לבנדובסקי מבקיע משער של פדרי, ומשמח את הקטלונים שהגיעו עד לאיטליה, אבל ויקטור אוסימן מבקיע מטעות הגנתית מחרידה לדעתי של מרטינז. היה חייב לעמוד יותר חזק, היה חייב לחטוף לו את השער, והוא יכל אפילו לנצח את המשחק שלהם בכך שהוא היה עוצר את אוסימן. ההחזקת כדור הייתה קצת לטובת ברצלונה, השערים צפויים לטובת נפולי, אבל יותר בעיטות השער, יותר בעיטות למסגרת של ברצלונה, שהיו אפילו יכולים להשיג 3 נקודות. משחקים שאני אשים לב אליהם בשמינית הגמר הם לאציו ביירן מינכן, PSV איינדובן ברוסיה דורטמונד, פורטו וארסנל, וכמובן נפולי מול ברצלונה, שלדעתי יהיה מאוד מעניין, לא בקאמפ נו, אלא כמובן באצטדיון החלופי של ברצלונה. כעת נדבר בקצרה על מכבי חיפה ומכבי תל אביב בקונפרנס ליג, שמינית הגמר קונפרנס ליג. מכבי חיפה תשחק מול פיורנטינה, הקבוצה האיטלקית המפורסמת, לא בעונה טובה כל כך, לא מה שהם היו פעם, הכל יכול לקרות שם, המשחק פתוח. אני חושב שהיחסים הם לטובת פיורנטינה, אבל הכל יכול לקרות, אל תפסלו את מכבי חיפה. מכבי תל אביב מול אולימפיאקוס הולך להיות משחק מעניין וצמוד לדעתי, והכל יכול לקרות שם לכל כיוון. עד כאן לפרק הזה, הולך להיות דברים מאוד מעניינים, כולל רעיונות עם ספורטאים מפורסמים ישראלים, ואנחנו נסיים פה. תודה רבה, ושיהיה לכם זמן נעים.